אנחנו אוחזים בפרק ד', פרק ד', עמוד ח'. בפרק הקודם דיברנו על הנפש האלוקית, ואיך שהנפש האלוקית מתקשרת להשם על ידי שכל ומידות. אמרנו שלאדם יש מוחין ומידות. מוחין זה חוכמה, בינה, דעת. דיברנו בעריכות את ההבדל בין חוכמה לבינה לדעת. חוכמה זה הרק המבריק, בינה זה אורך, רוחב, עומק, לרדת לעומקם של דברים, ודעת זה התחברות לדברים. כי גם אדם שלומד את הדבר ומבין את הדבר, עדיין משהו מתעמק בדברים, עדיין לא מקשר אותו לדברים. כדי להתקשר לדבר, צריך להתעמק בדבר באופן כזה שזה יהיה נוגע לו. כי הרבה פעמים אנחנו לומדים על דברים שאנחנו מבינים אותם היטב, אבל עדיין אנחנו לא מתקשרים לדברים באופן פנימי. כי האדם הלומד סוגיה שלא נוגעת לו לחיי היום-יום. אינו דומה אדם הלומד סוגיה בדבר שהוא צריך לפתוק בזה דין לעצמו, או שהוא לומד למען מידע כללי באופן כללי. הדברים שונים לחלוטין. גם בשעת התפילה, כשאדם לומד ומתבונן בגדלות השם, המטרה היא שאדם יתקשר ויתחבר לדברים, שהדברים ייגעו לו באמת, והתוצאה תהיה לידה של רגשות ומשיכה אמיתית. כלומר, לפעמים האדם מתעורר ומתרגש, אבל זה עובר וחולף לאחר דקות או רגעים. זה לא נשאר חותם בנפשו. אבל אם האדם מתבונן ומתעמק וחי את הדברים, הם נהפכים להיות חלק ממנו, ואז זה מוליד במוח שלו נטייה או לחסד או לגבורה, כלומר נעשה כאן הולדה. כשם שבלידה יש תהליך של עיבור, ולאחר העיבור יש לידה של בר קיימה, כך גם בלימוד שכלי שדורש מהאדם משיכה לדבר, בפרט שמדובר על דברים ותכנים רוחניים, על האדם ללמוד, להבין, להתבונן ולהתעמק, עד שהוא יתקשר וירגיש ויתחבר עם הדברים. עד כאן היה סיום פרק ג', להבין את החילוק בין חוכמה, בינה ודעת, שאין קיום המידות וחיותן. היום בפרק ד' נלמד שהנפש האלוקית מתקשרת לקדוש ברוך הוא לא רק על ידי השכל והמידות, אלא יש לה נשמה גם לבושים. שהלבושים הללו הם מקשרים, הם מחברים את הנשמה בהיותה כאן בעולם, יותר מאשר ההשגה האלוקית במוח, והתעוררות אהבת השם בלב. סגנון פשוט, מה שאדם יכול להגיע לידי מעשים, דיבורים ומחשבות בענייני תורה ומצוות, יחבר אותו לאין סוף יותר מאשר מה שהוא מבין ומרגיש בלב. הבנה והרגשה, הבנה במוח והרגשה בלב, דרגה גבוהה מאוד. אבל זה לא מגיע ללבושים כפשוטם של מחשבה, דיבור ומעשה. בואו נראה את זה בלשון התניא. ועוד, תחילת העמוד ועוד. ועוד יש לכל נפש אלוקי שלושה לבושים שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. מדוע הם נקראים בשם לבושים? כי כוחות השכל והמידות מתלבשות בלבושים הללו. כי לדיבור ולמעשה אין שום תוכן משלו. כל העניין של דיבור ומעשה זה לגלות את השכליים או את החלק הרגשי של האדם. אדם חושב על דבר שכל, הוא מגלה את זה לעצמו. אבל כשהוא מדבר על זה, וכשהוא עושה מעשה, אז הוא נותן גם לאחרים להרגיש את זה. אז לעשרה כוחות הללו שיש לאדם, שכל ומידות, יש שלושה לבושים קדושים שנקראים כוח המחשבה, כוח הדיבור וכוח המעשה. כשהאדם מקיים במעשה
כל מצוות מעשיות, ובדיבור הוא עוסק בפירוש כל תרי"ג מצוות והלכותיהן, ובמחשבה הוא משיג כל מה שאפשר לו להשיג בפשט רמז דרוש סוד התורה, הרי כללות תרי"ג אברי נפשו מלובשים בתרי"ג מצוות התורה. אי אפשר לקיים את קיום המצוות, כל מצווה, בלי מחשבה, דיבור ומעשה. ישנם מצוות שעיקרם במעשה, ישנם מצוות שעיקרם בדיבור, וישנם מצוות שעיקרם במחשבה. מצווה תלמוד תורה לדוגמה כוללת דיבור, שאדם אומר את הדברי תורה וחושב אותם. כשאדם לומד דברי תורה הוא צריך להשתדל להוציא את זה בשפתיו ולשמוע באוזנו מה שהוא אומר. יש משהו משיג בעצם החוכמה, זה עדיין מחשבה. יש משהו מתבונן בדברים. המחשבה והדיבור והמעשה, שהוא מעסיק את עצמו, במחשבה, דיבור ומעשה, כל חלקי נפשו מתחברים מהשם. כלומר, יש לאדם תרי"ג מיני כוחות, שהם מתחברים באמצעות המחשבה, דיבור ומעשה. כל מצווה פרטית שקיבלנו שייכת לאחד מהאיברים הפרטיים של הנפש. כשאדם לומד ומקיים מצווה, עושה מעשה טוב, הכוחות הפנימיים שלו, שכל ומידות, מתלבשות במחשבה, דיבור ומעשה, ואז הנפש עצמה עסוקה בתרי"ג מצוות התורה. ובפרטות, בחינות חוכמה, בינה, דעת שבנפשו, מלובשות בהשגת התורה, שהוא משיג בפשט, רמז, דרוש סוד, לפי יכולת השגתו ושורש נפשו למעלה. לבוש המחשבה שהאדם קיבל זה לבוש מאוד חשוב. שלא כטעות העולם, שהעולם נקרא עולם המעשה, והדברים הם רק מעשיים. חיבור בין אנשים, חיבור בדברים נפשיים רוחניים, מתבטאים בעולם המחשבה. לבוש המחשבה הוא לבוש משרת לנפש. ובערוץ המחשבה האדם יכול להתחבר לאינסוף באופן מאוד מיוחד ועמוק. ועד הרבה, ישנם דברים שבמחשבה הקשר הוא יותר פנימי מאשר דיבור ומעשה. בוודאי שאי אפשר לסמוך רק על לבוש המחשבה, כי אנחנו נמצאים סוף כל סוף בעולם המעשה, ולכן אנשים צריכים לדבר ולעשות. אבל מעשה אמיתי ופנימי שבא כתוצאה ממחשבה. כי לבוש המחשבה זה לבוש פנימי ומשרת את הנפש. אדם לומד פרשת שבוע לדוגמה. קורא משהו בפרשת שבוע. לומד איזה עניין. והוא כרגע חושב על העניין, רוצה להבין את העניין, ושם את המחשבה שלו בתוך הדברים. ואחר כך הוא מדבר על זה עם החבר, עם ידיד, עם עצמו. באותם רגעים, לבוש המחשבה שלו ולבוש הדיבור שלו נעשה מקשרת ומחובר לאינסוף. והאדם לא יכול להתחבר לאינסוף בלי לבוש מחשבה ודיבור או לבוש המעשה. ולכל אדם יש לבושים יותר עדינים, יותר רכים, ובאמצעותם הוא יכול להתחבר. אבל החיבור הוא באמצעות לבושי המחשבה והדיבור. אין עניין שכלי שאפשר להתחבר איתו ללא דיבור ומחשבה. או שאתה חושב על הדברים, או שאתה מדבר עם עצמך. ולכל אדם יש את הנפש ואת ההשגה, לפי איך שהשם נתן לו, הכישרונות שלו וטיב שכלו, עד כמה הוא יכול להתעמק בדברים. והמידות, משך הטקסט בפנים, והמידות שאין עירה ואהבה וענפיהן ותולדותיהן, מלובשות בקיום המצוות, במעשה ובדיבור, שהוא תלמוד תורה שכנגד כולם. שאדם מדבר ועושה מעשה חיובי, מעשה טוב, זה לבוש למידות שלו. מה הכוונה שזה לבוש למידות שלו? הרי שאדם מדבר דבר מצוין, הוא מדבר כי זה מונח לו בלב. מדוע אני מדבר על דבר? דיבור רהוט, דיבור אמיתי, דיבור פנימי. נפשו יצא בדברו. אדם שמדבר משעמום, זה לא נקרא דיבור.
דיבור אמיתי זה תקשורת בין הנפש שלי לסביבה. יש לי משהו שמונח אצלי בפנים. אני רוצה לשתף בזה את משפחתי, את ידידיי, את הסביבתי. אני מעביר את אותם תכנים שכליים, או אותם רגשות שנמצאים בליבי, לסובב באמצעות כוח הדיבור. כלומר, שאדם ישמע את דיבוריי, אם הוא יתבנן בהם, הוא יראה איפה שכלי מונח, ומה רגשות ליבי. עוד פעם, מדובר כאן על דיבור רעות ומסודר. לא סתם דיבורים שאנשים מדברים כתוצאה ממילות שפשוט סתם זורקים מילים שמשעמם בפה כביכול. הדיבור הזה הוא דיבור מיותר. כשאדם מדבר, הדיבור צריך להיות או בדברי חיבה ואהבה, או בדברים שמביאים תועלת, או בדברי חוכמה. אבל לדבר דברים שאין בהם לא תועלת, לא עניין של חיבה ואהבה בין אדם לחברו, ולא דיבורים של חוכמה ושכל, אז אין משמעות לעניין של דיבור. גם בעלי חיים, להבדיל, משמיעים קולות מסוימים, שהקולות האלה אולי יש בהם איזה איתותים מסוימים. אבל דיבור אצל האדם שנקרא בשם מדבר, הדיבור צריך להיות נקי, מזוקק, יעיל. דיבור שהוא יעיל. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות שיש כמה חלקי הדיבור שהאדם קיבל, והדיבור הטוב הוא דיבור בדברי חוכמה ודיבור שהוא מועיל. לאדם, למרות שהוא יש לו ידיים ורגליים ויש לו מוח, הוא נקרא בשם מדבר, כי עיקר התקשורת של האדם זה באמצעות כוח הדיבור. איך אנחנו רואים שהלב נמצא בכוח הדיבור? כי לכאורה, כשאדם לומד, מובן ששכלו מונח בדברים. אבל איך בדיוק האהבה שבלב גם מתגלית בדיבור, ואהבת השם, איך היא יורדת לעניין של דיבור? ממשיך הרבי ואומר, כי האהבה היא שורש כל רמת מצוות עשה, וממנה הן נמשכות, ובלעדה אין להם קיום אמיתי. כי המקיימן באמת הוא האוהב את שם השם וחצפת לדופקה בו באמת. המילים הללו דורשים התבוננות. חשיבה. מה כתוב כאן? אתה יכול לקיים מצוות, אבל אתה יודע מתי קיום המצוות יהיה קיום אמיתי? מתי שמאחורי קיום המצוות יש לך רגש של אהבה להשם. כי אם אתה עושה את הדברים רק כי אתה נעלה, או כמצוות אנשים מלומדה וכדומה, המצוות לא יהיה להם קיום אמיתי. בעת מבחן אתה לא תעמוד בזה. מתי שעוררת בתוכך אהבת השם, מה זה אהבת השם? יש לי חשק להתחבר להשם, ומכיוון שהוא האהוב רוצה את אותם דברים, אני עושה את הדברים הללו. בוודאי שגם אם אדם לא מרגיש רגשי אהבה, יש חשיבות גדולה מאוד לעצם קיום המצוות בקבלת עול, כי כן ציווה האדון. אמת. אבל כאן מדבר על האדם שרוצה להגיע לקיום אמיתי. כלומר שהמצוות לא יהיו ממנו ועלה, שהמצוות לא יעברו על ידו או בתוכו, אלא שהמצוות יעברו חלק ממנו. בשביל זה אתה צריך להגיע לעניין של אהבה. כמו שאנחנו רואים בין בני אדם. רגשי אהבה בין האוהב לאהוב מעוררים רצון של האוהב לעשות את רצון האהוב. לפעמים יש מצב שעבד עושה את רצון אדונו מתוך כפייה ומתוך פחד. לא, זה רצון השם לכתחילה. רצון השם לכתחילה שהקשר בין תורה ומצוות יגיע במקום של אהבה. ולהגיע לאהבה, כותב הרמב״ם, אי אפשר לאהוב את השם, אלא בדעת שידעהו. אם אתה לא לומד ולא חושב ולא מגיע לדעת, לא תגיע לאהבה אמיתית. ישנם דברים שאתה מתאהב בהם לפי שעה. זו אהבה, אבל לא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית באה כתוצאה מהיכרות, כתוצאה מקשר פנימי, כתוצאה מדעת. לכן, אהבה היא השורש של כל הרמת מצוות עשה. ובלעדן אין להם קיום אמיתי. אולי יהיה לזה המשכיות, אבל לא קיום אמיתי. כי המקיימן באמת, מי שבאמת מקיים את המצוות, מה הכוונה באמת? אמת זה א' ומת'. כלומר, ששינויי הזמנים, שינויי המצב הרוח, שינויי האקלים,
לא משנים אותו, הוא ממשיך לקיים את המצוות באותו דביקות, זה יכול לבוא רק כתוצאה מאהבה. אם כל כולו חדור באהבה, הוא יקיים את זה באמת, בהתחלה, באמצע ובסוף, בכל עצם, בכל מצב. הוא רוצה באמת להידבק בהשם. אנחנו נקרא בפרשת השבוע הבאה, שהאדם יש לו דביקות, ומביא אותו לידי אהבה. מביא אותו לידי צמאון, ותדבק נפשו. כלומר, ואיך מגיעים לדביקות? לידי לימוד. לימוד וחשיבה. היכרות. ללא היכרות אי אפשר להגיע לדביקות ואהבה. לא יעלה על הדעת שאדם ירצה להידבק באדם שני, לאהוב אותו, ללא עניין של היכרות. ולהכיר את בורא העולם, ולהכיר את המשמעות של הנשמה האלוקית, זה על ידי לימוד, על ידי חשיבה. ולעידך, אם אדם יאמר, אני אוהב אותו, אבל אני לא צריך לקיים מצוות. אתה לא יודע כמה אני אוהב את השם. אין דבר כזה גם. כי אם אתה אוהב את האהוב שלך, ואתה יודע שהאהוב רוצה א', ב', ג', לעולם לא תמרה את רצונו ועד הרבה, תשתדל לעשות את זה ביתר סעת וביתר עוד. כלומר, זה לשני הכיוונים. המצוות תהיה להן קיום אמיתי כשאתה אוהב את השם, ואהבת השם שהיא באופן אמיתי ופנימי, תביא אותך לידי קיום המצוות. הקשר הוא דו צדדי. אהבה אמיתית מביאה לקיום המצוות, וקיום המצוות באופן אמיתי פנימי, שהוא חלק ממני, זה בשעה שזה בא כתוצאה מהאהבה. אם ישאל השואל, מדוע רגשות לבד, רגשות עזים של אהבה עצומה להשם, ללא קיום המצוות, מדוע זה לא מחבר ביני לבין הבורא? מדוע זה צריך לבוא להתבטא בהנחת תפילין, לבישה בסיסית, שמירת כשרות, שבת וכדומה. אני אוהב אותו, אבל אני לא מחויב לקיום המצוות. האהוב כאן הוא האהוב שהוא אינסופי. האהוב כאן הוא האהוב שמופשט מכל גדר אנושי. ואם כן, אם אתה תנסה ליצור חבלים וחוטים בכוחות עצמך, לעולם לא תגיע לאהוב. כי זה אהוב שלעולם אין לך חוט טלפון להגיע אליו. החוטים היחידים שמגיעים אליו זה אותם חוטים שהאהוב החליט שאותם חוטים מתחברים אליו. רגש בלב ללא עניין של עשייה זה עדיין לא חוט המקשר שאפשר להעמיד על זה התקשרות אמיתית. כמובן זה התחלה של התעוררות, אבל עצם החוט לכשעצמו, גם אם הוא בהתרגשות ובהתלהבות עצומה, לא יגרום דביקות אמיתית לבורא העולם. כי הוא הרי מופשט מכל גדר. הגדרים שאני יכול לתפוס אותו, זה רק גדרים שהוא אמר והוא החליט. הוא ייצר את חוטי הקשר בינו לביני. אני לעולם לא יכול. האדם החליט, הוא רוצה כל היום לרקוד. הוא רוצה כל היום לצום. אמרו לו שיום כיפור זה יום קדוש וצמים. אז אם זה יום כזה קדוש וצמים, הוא יצום כל יום, או יצום כמה פעמים. אין בזה שום עניין. הטעם היחידי שיום כיפור יכול לחבר יהודי להשם, כי השם ציווה שביום הזה צריכים לצום. אדם יחליט שהוא רוצה לאכול כל היום בשר, כי בית המקדש הקריבו קורבנות. אז הוא רוצה להתחבר להשם דרך אכילת בשר כל היום. הטעם היחיד שאכילת בשר יכולה לחבר אדם להשם, יש ציווי לכהן בזמן שבית המקדש קיים, לאכול חלקי קורבנות מסוימים בקדושה ובטהרה. כלומר, זה חוטים שהוא החליט עליהם. אתה יכול לומר, אני התעוררתי ברגשות. יפה. אתה מאוד אוהב, אתה לא... אתה כמו בן אדם לחבר, אני מאוד אוהב אותך. אתה לא יודע מה עשיתי בשבילך, מה עשית בשבילי. כל היום הסתכלתי בחלון. זה בכלל לא יוצר את העניין של רגש כלפיך. כי אתה יודע שאני לא רוצה שתסתכל בחלון. אני רוצה שתסתכל בתוך הספר. דבר איתי דרך הטלפון. אבל אני כל היום בחלון הסתכלתי לשמיים וחשבתי עליך. של אדם גשמי... יכול להיות שעוד איכשהו חיוונתי לאיזה דבר שאני חושב שאולי הוא אוהב את זה. אבל כשמדובר על בורא העולם, איפה אתה יכול לדעת מה הוא אוהב ומה הוא רוצה? הרי מדובר על דבר שהוא לא אנושי. בין אנשים אתה יכול לומר, אני מבין כנראה מה פלוני רוצה. אני משער. בורא העולם, אנחנו יכולים להכיר אותו רק על ידי דברים שהוא אמר.
ולכן אי אפשר להגיע לדביקות אמיתית ללא קיום של המצוות, מה שהוא אמר, אבל שהקיום המצוות יהיה באמת, צריכים לעורר דעת שתביא לידי אהבה. מה כל כך חשוב קיום הרמ"ח מצוות הזה? שהם רמ"ח איברים דמלכה כביכול, כמו שמתבאר במקום אחר. ספר תיקוני זוהר של רבי שמעון בר יוחאי מבואר שרמ"ח מצוות עשה נמשלו לרמ"ח איברים של המלך העליון כביכול. מדוע רבי שמעון ממשיל את המצוות לאיברים? מה הדמיון בין מצוות לאיברים? מה התועלת באיברי הגוף ביחס לנפש? איברי הגוף הם כלים לחיות הנפש. העין היא כלי לכוח הראייה הנפשי. האוזן הוא כלי, הוא כלי לכוח השמיעה הנפשי. כלומר, בנפש יש כוח ראייה, כוח שמיעה וכולי. ללא איברים אין אפשרות שהאדם יראה. כי לראות כאן בעולם הזה זה באמצעות כלים. כלומר, הנפש שורה בתוך אותם איברים, והוא מחיה את אותם איברים. בדיוק כך, רמ"ח מצוות עשה, הם כלים שבהם הקדוש ברוך הוא שורה. הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו כביכול לאותם מצוות והם איברים שלו. לכן שאדם מקיים מצווה, הוא מתחבר למלך בעצמו, כי כל מצווה זה איבר שלו. התוכן של קיום המצוות, זה דביקות עם הנפש של האינסוף, כביכול. הנפש של האינסוף התגלתה באמצעות רמ"ח איברים, ואז שיהודי מקיים כל מצווה פרטית, הוא כרגע מתחבר לאינסוף. ולכן זה קיום אמיתי. שלב האדם מלא ברגשות של אהבה להשם, זה טוב מאוד. אבל אם האדם מבין שכל הרגשות שלו, לא יועילו לו להיות דבוק בה שאם יש דרך אחת ויחידה לקיים את המצוות. כמו שאדם שהוא רעב, יש דרך אחת להרוות את הרעבון ואת הצמאון, לשתות ולאכול. כשאתה מתעורר ברגשות של אהבה וצמאון להשם, הדרך היחידה להשתמש באיברים שלו כביכול. המצוות אלו איברים שבאמצעותם אפשר להתחבר לנפש, לאינסוף, וככה לרוות את עצמאון להיות דבוק בהשם. ולכן, ברגע שיש לאדם רגשות של אהבת השם, וזה מתלבש בתוך קיום המצוות, זה קיום המצוות שזה נהפך להיות נשמה וגוף. עצם קיום המצווה זה כביכול הגוף, והרגש והאהבה זה הנשמה. לכן, שורש השם מצווה לא רק מלשון ציווי, אלא שורש השם מצווה, מלשון צוותא וחיבור. צוותא עשה פה חיבור. המצווה זה ציווי שמחברת ומאחדת אותנו עם בורא העולם. כל מצווה שאדם עושה, הוא נעשה צוותא וחיבור עם האינסו. כדאי להדגיש עוד נקודה. יש הבדל גדול בין אהבה, בין אנשים, בין בשר ודם, לאהבה בין בורא העולם אלינו. ואהבה של בשר ודם, עיקר הקשר, זה באמת קשר נפשי בלב. והמעשים הם רק ביטוי חיצוני של הדביקות הנפשית. זה בין בשר ודם. כלומר, אני אוהב אותך, באמת אוהב אותך. לא הצלחתי לעשות את הביטוי החיצוני, אבל אני באמת אוהב אותך. ואהבת השם, האהבה עצמה לא יוצרת דביקות אמיתית. הדביקות האמיתית זה קיום המצוות בפועל. כלומר, אצל בשר ודם, גם עצם האהבה והחיבור ביניהם זה כבר דבר נפלא. אצל בורא העולם, מכיוון שהוא אין סוף, הביטוי היחידי לאהבה באופן שיהיה דבוק וקשור איתו, זה על ידי קיום המצוות בפשוטם, המעשה של המצוות מחבר בינך לבין הבורא. זה הביטוי הפנימי, זה מצוות עשה. ולכן אתה גם נשמר מלא לעבור על רצון השם, כי אתה אוהב אותו,
לכן אתה לא רוצה לעשות נגד רצונו. בואו נמשיך בפנים את המילים בתניה. והיראה היא שורש לשסה לא תעשה. כי ירא למרוד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זהירות אמיתית מלעבור על מצוות לא תעשה נובעת מיראת השם. כי ברגע שליבו של האדם מלא ברגשי עירה כלפי הקדוש ברוך הוא, אז הוא זהיר מלעבור על רצונו. יש לך אהוב, שאתה מאוד אוהב אותו, ואתה ירא מלפגוע בכבודו, ויש לך עירת כלבות כלפיו, לכן אתה מאוד נזהר לא לעבור על רצונו. זאת אומרת, הרגש של עירת השם מלובשת, וזה מונע ממך מלעבור על רצונו. או עירה פנימית מזו, שמתבושש מגדולתו למרות עיני כבודו ולעשות הרע בעיניו, כל תואבת השם אשר צנה הם הקליפות בסתרה אחרה. זו כבר עירה נעלית יותר שנקראת עירת בושת. לא רק עירה שאני אראה למרוד, אלא עירה של רגש בושה. כשאדם מתבונן בחסד השם עלינו ובגדלות של האינסוף, אז הוא מרגיש כמה הוא כלי מלא בושה. זה נקרא עירה פנימית, וזו העירה שנדרשת מאיתנו בעיקר. עירת בושת, לבורא העולם נותן לי עוד יום, עוד חיים, נותן לי בריאות, נותן לי משפחה, נותן לי כל מה שאני צריך, לכן אני מרגיש רגע של בושה והתבטלות, זה הרבה יותר עמוק מאשר אותו עירה שאני ירא מלמרוד במלך. הבושה הזאת זה כמו שאדם עומד ליד צדיק, איש קדוש, והוא רואה שהוא מסתכל עליו, אז מרוב בושה, הוא מרגיש רגע של בושה פנימית. זה ענבה ובושה פנימית. ובמילא הוא לא רוצה לעשות את הרע בעיניו, כל תואבת השם שרסנה. הדברים שהם נגד רצונו יתברך העבירות, זה תואבת השם אשר שרסנה, זה הקליפות והסית רע אחרה, שאדם עובר עבירה ומוסיף כוחות וכוחות אטומה, אשר יניקתם מהאדם התחתון, ואחיזתם בו, ובשסה מצוות לא תעשה. מאיפה יונקים כוחות הקליפה? מהמעשים השליליים שאדם עושה נגד רצון השם. בתחילת בריאת העולם, השם נתן לקליפות כוח בסיסי. אבל אחר כך, מאיפה הם יונקים? הם יונקים ממה שאדם עושה דברים שליליים, ובזה הוא מעביר כוח לקליפה. אז שאדם עובר על רצונו התברך של הבורא, ועובר, כמו שמצווה עם לשון סבתא וחיבור, ככה לשון עבירה, אני עובר מצד הקדושה למקום אחר, באותם רדעים אני נותן לקליפה אחיזה שהיא תופסת חיות ממני. אז זה עירת בושת שאדם אומר, אני מתבייש מלעבור על רצונו, והפוך אני מחפש כל קשר עם הבורא. נמצא, סיכום הדברים, שמחשבה, דיבור ומעשה, שאילו לבושי הנפש, הם הקיום האמיתי של תורה ומצוות, כי האדם לא יכול לקיים שום מצווה ללא דיבור או מעשה. כי השכל והמידות זה מהות הנפש. מחשבה, דיבור ומעשה זה לבושים. יכול להיות פה דבר מאוד מעניין, שאדם באמת יהיה עסוק בעשייה חיובית, וילמד תורה, לאידך המהות שלו לא קשורה בעבודת השם. באיזה מקרה זה יכול להיות? שהוא שומר רק על הלבושים, כלומר מחשבה, דיבור ומעשה, אבל הלב והמוח נמצאים במקום אחר. כלומר, האדם יש לו מוח ולב, וזה מהות נפשו. יש לאדם לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה. יכול להיות מצב שבחלק החיצוני, מחשבה, דיבור ומעשה, אתה לגמרי מקושר עם השם, אבל בחלק הפנימי, שזה אהבת השם ויראת השם, הבא כתוצאה מלימוד והתבוננות, אתה נמצא בעולם אחר. מי הוא האדם השלם? כלומר, האדם שמנצל את כל כוחותיו למטרה החיובית, שהמוח והלב לומדים ומתבוננים ומתעוררים ברגשות, שזה החלק הפנימי של האדם, ולעידך זה בא לידי ביטוי בלבושים. כי בלי לבושים אז יישאר כביכול מהות הנפש וחסר הלבושים של הנפש. החיבור בין מהות הנפש, כלומר, שכל ומידות, תבונה, תודעה ורגשות, יחד עם המחשבה, דיבור ומעשה, זה האדם השלם. אדם יכול לשאול, אם אנחנו נשים על כף המאזניים שכל מידות,
ולעומת זה נעשים כמה מעשים. אפשר להשוות בין זה לזה? הרי מהות האדם זה הרי שכל ומידות, זה הרבה יותר עמוק. איך אפשר להבין שהמחשבה, דיבור ומעשה יש להם חשיבות כה חשובה ביחס לשכל ומידות? ביחס לשכל ומעודות שזה מהות האדם. על זה הרבי יגיד בשורות הבאות. והנה, שלושה לבושים אלו מהתורה ומצוותיה, אף שנקראים לבושים לנפש, רוח ונשמה, עם כל זה, גבה וגדלה מעלתם לאין קץ וסוף, על מעלת נפש, רוח ונשמה עצמן. מדוע? כמו שכתוב בזוהר, דאורייתא וקודש הבריחו כול אחד, פירוש, דאורייתא היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, כול אחד. כי הוא היודע, והוא המדע, כמו שכתוב לעיל, בשם הרמב״ם. מה כתוב כאן? כאן כתוב דבר מאוד מאוד יסודי לחיים. אנחנו קוראים למחשבה, דיבור ומעשה בשם לבושים. מי יותר חשוב, האדם או הלבושים שלו? בגשמיות, האדם. אדם יכול באופן תיאורטי להתקיים ללא לבושים. כמובן, מצד הסביבה, מצד קור וחום, מצד צניעות, הוא בוודאי צריך ללבושים. אבל כביכול, האדם בוודאי יותר חשוב מהלבושים שלו. לפי זה, הנפש, רוח ונשמה של האדם היו צריכים להיות הרבה יותר גבוהים מהמחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. כי זה עצם מהות האדם, וזה רק לבושים. אבל לפי מה שאנחנו נלמד עכשיו בפרק הזה, אם מדובר על מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות, זה מחבר אותך לאין סוף יותר מאשר השכל והמידות שלך. מדוע? להתחבר עם האין סוף, כפי שאמרנו, זה באופן שהוא מבקש, באופן שהוא רוצה. אורייתא וקודש הבריך הוא כול אחד. מה זה אורייתא? התורה, חוכמתו. מה זה המצוות? זה רצונו. האיחוד והחיבור בין התורה לקדוש ברוך הוא, זה לא כדבר שנברא על ידו. התורה זה לא בריאה, השם לא ברא כאן דבר, והוא ברא דבר ואמר, באמצעות הבריאה הזאת תתחברו איתי. לא. התורה זה הוא ממש, הוא בחוכמתו אחד, והוא ברצונו אחד. כפי שהרמב״ם כותב, הוא היודע והוא המדע. הידיעה אצל הקדוש ברוך הוא אינה דומה לידיעה שלנו. ידיעה של אדם מורכבת משני דברים. יש האדם שיודע, ויש המדע. המדע זה כוח הדעת שלו, שעל ידי זה הוא משיג את הדבר. אז יש אני, יש כוח הדעת שבאמצעותה אני יכול להשיג דברים. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא היודע והוא המדע. הוא עצמו היודע והוא המדע. אי אפשר להפריד בין חוכמתו ורצונו לקדוש ברוך הוא בעצמו. זה לא יש הקדוש ברוך הוא, יש את התורה שלו. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל התורה שלו זה עוד משהו. אני גם לומד אותה, אבל אני מחובר אליו בעצמו גם ללא התורה. אין דבר כזה. מכיוון שהוא וחוכמתו אחד. ישראל אורייתא וקודש הבריך הוא כול אחד. עם ישראל, נשמות ישראל. חוכמת התורה והמצוות, רצונו יתברך וחוכמתו, זה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולכן רק על ידי עבודת הנשמה, באמצעות הלבושים של מחשבה, דיבור ומעשה, האדם יכול להתחבר עם הבורא. יכולה להתעורר שאלה, אבל הנשמה עצמה הרי גם חלק אלוקה ממעל ממש. מדוע הנשמה כשעצמה לא יכולה להתחבר? כי סוף כל סוף הנשמה היא בגדר נברא. ומכיוון שהנשמה היא בגדר נברא, הרי רק חלק. חלק. לקחו הערה, זיו מהאין סוף, ושמו בתוך גוף האדם. אם היו שמים בגוף האדם את הנשמה, איך שהיא נמצאת אצל הקדוש ברוך הוא, הגוף לא יכל להחזיק מעמד. לקחו הערה, ניצוץ, חלק, כמו ניצוץ,
מהאבוקה, כמו זיו מהשמש, את אותו חלק קטן ואיכותי, שהוא חלק אלוקה ממעל ממש, את אותו חלק שמו בתוך הגוף. החלק הזה נקרא נברא, מדוע הוא נקרא נברא? כי הוא מוגבל. ולכן החלק הזה לגודל מעלתו, לא יכול להתחבר עם האינסוף, ללא חוטי קשר שהוא יתברך החליט. ומכיוון שהתורה הזה הוא בעצמו, והמצוות הם רצונו ממש, אז שאדם מתדבק בקדוש ברוך הוא בעצמו, באמצעות התורה ומצוותיה, הוא מגיע לאינסוף ממש. כלומר, הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו בתורה ומצוות. התורה והמצוות הם לא רק הוראות וציוויים שהם לומר לאדם איך להתנהג. אני אומר לך איך להתנהג. זה לא רק ספר הוראות. התורה והמצוות זה עצם חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. כדי לחזק את הנקודה, שאתה לוקח דף הוראות של יצרן על איזה כלי חשמלי שקנית. האם שאתה לומד את אותו דף הוראות, אתה מתחבר ממש עם היצרן? התשובה לא. כי היצרן יש לו במוח עוד המון תובנות, עוד המון הסברים, המון ביורים. הוא גם כתב דף הוראות מסוים. הדף הוראות הזה שאתה לומד אותו, הבנתי דף הוראות. יכול להיות שאני אדם מוזיקאי, וכתבתי דף הוראות איך להפעיל קומקום חשמלי. הנפש שלי בכלל במוזיקה, במקום אחר לגמרי. למדתי את אותו דף הוראות, לא התחברתי עם הנפש על אותו אדם. אם התורה הייתה רק הוראות ורק סיפורים וציוויים, ברגע, כשאדם היה לומד תורה, הוא היה אומר, טוב, שלמדתי את ההוראות, למדתי את הציוויים, לא התחברתי מהאינסוף בעצמו. אבל התורה זה לא הוראות. יש טעות גדולה בעולם. הרבה אנשים אומרים שהתורה היא חוכמה נפלאה, היא פילוסופיה עצומה. הרבה אנשים אומרים שהתורה זה ספר חוקים נפלא, שהאנושות תהיה ישרה ובריאה, חברה מתוקנת באמצעות התורה. אמת, יש בתורה חוכמה ויש בתורה פילוסופיה, ויש בתורה מידות טובות, יש בתורה מוסר ודרך ארץ, ויש בתורה הוראות וציוויים לחיים מתוקנים. אבל זה עדיין לא עצם התורה. מהי עצם התורה? אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. אתה לומד את התורה, מקיים את המצוות, התחבקת, התאחדת, התחברת איתו בעצמו. נכון שהקדוש ברוך הוא דיבר את הדברים בדברים גשמיים, זה כמו שאתה מחבק מישהו עם מעיל חורפי. אבל חיבקת אותו בעצמו, כי הוא נמצא בתוכו. מה זה משנה איזה לבושים? יעלה על הדעת, אומר, חיבקתי אותו בקיץ, הוא היה עם חולצה דקה. חיבקתי אותו בחורף שהיה עם מעיל חם, זה היה משהו אחר. כל אחד מבין שאם גוף המלך נמצא בפנים, לא משנה אם חיבקת אותו עם מעיל או עם חולצה, גוף המלך נמצא בתוכו. התורה הוא וחוכמתו אחד, הוא ורצונו אחד. אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. הנקודה הזאת צריכים תמיד לזכור. כשאדם אומר פסוק בתורה, כשאדם מקיים מצווה, באותם רגעים יש חיבוק והתאחדות עם הבורא. ההבדל בין תורה למצוות, שבתורה יש איחוד, כי זה משהו שכלי, אז אתה מתייחד, חוכמתך מתייחדת איתו, במצוות שזה עשייה, אתה מחבק אותו. פה זה איחוד, חיבור של שכל שלך עם חוכמה בין הדעת שלא יתברך, נעשה פה איחוד בינך לבין הבורא, וכל קיום מצווה, גופך נעשה מרכבה, תפתא וחיבור לאין סוף. וכל רגע נתון יש לאדם את האפשרות או לקיים מצווה ולהיות צוותא וחיבור עם המלך, חיבוק איתו, זה יכול להיות אכילה עם ברכה, זה יכול להיות עזרה לזולת, זה יכול להיות כל מעשה. כל מעשה פשוט שאדם עושה יכול להיות מצווה. זה יכול להיות 24 שעות ביממה. כשאדם הולך לנוח ואומר אני מקיים מצוות בורי לשמור על גופי ואני הולך לישון בתניות ובדרך ארץ, אומר קריאת שמה, הוא מקיים מצווה כל רגע בשעת השינה, כי כרגע הוא שומר על הפיקדון האלוקי, שהשם נתן לו, הוא מקיים את המצווה שהם ונשמרתם עוד לנפשותיכם. וככה בכל מעשה ודיבור שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו בתוך הדברים הללו. אם כן, לסיכום, מה למדנו היום? שיש לאדם 10 בחינות של שכל ומידות, ויש לאדם 3 לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה.
כוחות הנשמה כאן בעולם, כדי להתחבר עם האינסוף, השכל והמידות של האדם שמתחברים לקיום מצוות מעשיות, או לדבר דברי תורה, וזה בא כתוצאה מהבנה והשגה ורגש, נעשה פה דבר מושלם. נעשה פה קיום של דבר בדביקות פנימית. כמה שהשכל והרגש יהיו יותר עמוקים ופנימיים בתוך הדבר, המעשים יהיו יותר חיים ויותר אמיתיים עם קיום אמיתי. בוודאי, המחבר כאן לא בא להרפות ידיים מאדם שביום מסוים ליבו ומוחו לא איתו, תמשיך לקיים את המצוות. אני מקיים כי אני יודע שזה רצון בורי, למרות שאני עדיין לא עושה זה באהבה, אבל אני יודע שאני עדיין לא עושה זה בקיום אמיתי, כלומר בקיום שהוא מתאחד ונהיה חלק ממני. כדי שהקיום יהיה יותר אמיתי ופנימי, כמה שאני אלמד ויבין ויתבונן וירגיש את הדברים, הביטוי לזה יהיה יותר אמיתי ופנימי. ובוודאי לא להיות בכיוון השני, להתעורר בתובנות ורגשות עזים, ולהשאיר את זה רק באוויר בלי חיבוק. כמו שאדם אומר, אני אוהב אותך מאוד. מה אתה עושה בשבילי אם אתה כל כך אוהב אותי? לא, אני מאוד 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 אוהב אותך. אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך. אין כאלו מילים. אין תקשורת בין אנשים. אם אתה אוהב אותי, למה לא הרמת לי טלפון לשאול בשלומי? למה לא באת לעזור לי שאני צריך עזרה? אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך. אתה לא יודע כמה אני חושב עליך. האהבה האמיתית מתבטאת במעשים. במעשים של עזרה, של חיבוק, של מחשבות משותפות, של שותפות. ולכן האדם לא יכול לומר, אני אוהב את השם, אבל המצוות, אני לא מרגיש שאני צריך לקיים את המצוות. אתה אוהב את מה שהאהוב אומר, צריך לעשות את רצונו, מה אתה אומר? זה קשה לקיים את המצוות. בסדר, אז קיבלנו כוחות לקיים את המצוות. קיבלנו כוחות לקיים את המצוות. אדם, אם אתה עושה זה ממקום של אהבה, זה לא קשה. הקושי במצוות, מתי שאדם עושה אותם רק כי הוא יצטווה והוא מרגיש כאבד. אבל אם יש לך קשר של מי שהוא אוהב, מה, אני מבקש לך, תכין לי כוס תה עם כפית סוכר. אתה אוהב אותו מאוד, כי אדם הזה העריף עליך טוב ואהבה ועזר לך. אני מבקש, תן לי פעמיים ביום כוס תה. יהיה לך קשה לתת את הכוס תה? לא. אם מישהו שאתה לא מכיר אותו לגמרי, אומר לך, תדע, אני מבקש ממך, תבנה לי פה בניין ותסחוף כמה שקים. אני לא מכיר אותך, קשה לי מאוד לעשות את זה. אבל אם אתה אוהב אותו, גם שקים אתה תסחוף. ידוע הסיפור שפעם באה אישה לרמת, היא ראתה שהרב עומד הרבה שעות, מחלק לאנשים שליחות לצדקה. היא אמרה, הרב, איך יש לך כוח לכל כך הרבה אנשים? היא ראתה תור של כמה שעות. אז הרב אמר לה, שסופרים לה יהלומים לא מתעייפים. כשאדם סופר יהלומים לא מתעייף. אני אגיד לך יותר מזה. כשאדם על הגב, יש לו שק יהלומים כבד, של 50 קילו. ומישהו אומר, אתה יודע, יש לי עוד קילו של יהלומים שמצאתי עכשיו. אין לי למי לתת את זה. הוא כל הדרך ככה מביא הכל כולו מהטק של 50 קילו. הוא אומר, יש מקום, תכניס את זה גם. אני אומר לו, מה, אני רואה אותך, אתה כפוף, הוא מסיים, תאים, הכל בסדר. בסדר, מזיע, אתה רואה אותו שאחרי הקילו החדש, הוא הולך עוד ביתר מרץ. למה? הוא יודע ומרגיש שזה יהלומים. אז העבודה היא לדעת ולהרגיש שזה יהלומים. וזה מה שהבעל תניא פה מדבר. הוא אומר, מתחיל משכל ומידות, זה מה שהיה פרק ג', פרק ג' היה שכל ומידות. תעורר את המחשבה, תעורר את הלב, תדע, תפנים, תרגיש שזה יהלומים. אחר כך, בדרך ימלא, גם אם המסע הוא תרי"ג מצוות, כמו שלומדים היום, למדנו בשיעור חומש, וישא יעקב ירגליו, מתבשר בשורה טובה, נהיה לו קל ללכת. יש אנשים שעושים מצווה קלה ומרגישים כזה קושי. יש אדם שכל הזמן עסוק בטובת הציבור, כל הזמן בשמחה ובחיות. תלוי איך אתה מסתכל על הדברים. איך אתה מסתכל ומה אתה חי בדברים. אם אתה רואה אותם כסק תפוח אדמה להבדיל, או כסק אבנים ומלט, אז אפילו חצי קילו קשה לך לספוג. אבל אם זה שק יהלומים, אתה מבין, עכשיו להרגיש שזה שק יהלומים, בא כתוצאה שלומדים שזה שק יהלומים. דבר ראשון, צריכים ללמוד שזה שק יהלומים. כשמבינים היטב שזה שק יהלומים, אז לאט לאט גם מרגישים את זה קצת. כשמרגישים את זה, אפשר לחבק את המלך כל רגע. אתה לא מתעייף מזה. אי אפשר להתעייף. כשמרגישים את זה, זה האדם השלם, קיום אמיתי, שבא כתוצאה מדביקות פנימית. יעזור השם מתברך, שנלמד ונתבונן, ונרגיש שזה שק יהלומים, על כל פנים מפעם לפעם, ואז גם באותם רגעים שלא נרגיש, נזכור שאתמול אני הרגשתי שזה יהלומים.
אז גם היום שאני עדיין קצת קמתי על צד שמאל, גם היום שמישהו קצת הצבן אותי, אבל אתמול שהייתי יותר שפוי ויותר בריא, הרגשתי שזה ילומים. אז היום, למרות שאני עדיין לא מרגיש, כי הנפש הבעמית שלי היום משתוללת קצת, והעת הערה שלי היום תפס אותי בפינה, אבל אני אתמול הגעתי למסקנה ברורה, והרגשתי אפילו שזה ילומים. לכן גם היום אני אמשיך ויתמיד, בעזרת השם מחר אני עוד פעם ארגיש שזה ילומים, וזה יהיה יותר קל.